בוקר טוב. השבוע אנחנו נציין בבתי הכנסת ובבתי הקברות את יום הכיפורים, היום הקדוש ביותר לעמנו, והיום שבו לפני 45 שנה ספגנו מתקפת דמים שעלתה לנו באלפי קורבנות. עלינו לעשות הכל כדי למנוע מלחמה. קורבנותיה מחריבות חיי משפחות והן פצע פרור בלב האומה. בה ועת, אם תיכפה עלינו מלחמה, עלינו לעשות הכל כדי לנצחה במינימום אבדות. לפני 45 שנים שגר המודיעין בהערכה מוטעית של כוונות המלחמה של מצרים וסוריה. ומשהתבררו הכוונות הללו, מעל לכל ספק, וכשהסכנה כבר הייתה ממש לפתחנו, שגה הדרג המדיני שגיאה חמורה בזה שלא אישר מכת מנע. לעולם לא נחזור על שגיאה זו. בד בבד ישראל פועל כל הזמן למנוע מאויבינו להתחמש בנשק מתקדם. הקווים האדומים שלנו חדים מתמיד, והנחישות שלנו לאכוף אותם חזקה מתמיד. באשר לשיח על קיצור עונשם של המחבלים, אני מתנגד לכך בתוקף, אני יודע שזאת גם עמדתו של שר הביטחון, לכן זה גם לא יקרה. שנה טובה וגמר חתימה טובה לכל עם ישראל.